עכשיו לסיפור שמספק את המציאות הישראלית הסוריאליסטית לעתים. במחלקה לטיפול נמרץ בבית החולים וולפסון צפוי לעבור בימים הקרובים ילד בן 6, ניתוח לב מסובך. לילד הזה קוראים עבדאללה, והוא קרוב המשפחה של סעיד סיאם, שר הפנים של חמאס שאותו חיסלה ישראל ברצועה רק לפני שבוע. סלימן השפי מביא את הסיפור הזה. בעוד צה"ל ממשיך לאיים בתקיפות על בכירי חמאס ברצועת עזה, ישראל מושיטה יד של חמלה לחולים פלסטינים, שביניהם קרוב משפחה של בכיר הארגון. בתמונות האלה רואים בבירור את שרידי ביתו של שר הפנים הפלסטיני של חמאס, סעיד סיאם. שבוע אחרי שצה"ל חיסל אותו ממש כאן, לבית החולים וולפסון הגיע קרוב משפחה הילד הזה, עבדאללה סיאם. עבדאללה בן 6, תושב מחנה הפליטים שאתי, סובל ממחלת לב קשה. באמצעות ארגון נוצרי שפועל בעזה הוא הגיע למחלקה לטיפול נמרץ לב בבית החולים. במשפחת סיאם המתינו בקוצר רוח לסיום המלחמה בעזה כדי להגיע למקום הזה שנותן תקווה להציל את חיי בנה. האמא הודה לא חלמה לפגוש דווקא כאן בישראל אנשים מעיראק ומכורדיסטן, שגם הם באו למקום הזה שבו יש מי שיודע להעניק להם חיים חדשים. דוקטור ססון מכונה בפי החולים המלאך. כאן פגשנו את האיש הזה, אבו עלי, תושב בגדד. ממתין שבנו יחלים על ידי הצוות הרפואי בבית החולים וולפסון. הוא סירב להיחשף מול המצלמה שלנו מחשש שארגונים קיצוניים בעיראק יזהו ויתנכלו למשפחתו. עבדאללה סיאם מתרגש. מחר הוא יעבור ניתוח לב קשה ומסובך שכולם כאן מקווים שיסתיים בהצלחה. עבדאללה רוצה לשוב הביתה עם לב בריא, שם במחנה הפליטים שאתי הוא יוכל כבר לשחק כמו כל ילד אחר בגילו. ספיידרמן.